שלום לכם צופים יקרים, אתם בתוכנית הגל, תוכנית השמועות השבועית. והיום בתוכנית אנחנו נפריך את אחת השמועות שרצות במייל האחרונה, השמועה בנוגע למעצב האופנה הידוע טומי הילפיגר. בתוכנית נדון בשאלה האם באמת נאמרו אמירות גזעניות מצידו, ובנוסף נראיין את קרן ספיר, אשת יחסי הציבור שלו בישראל, ונראה מה יש לה להגיד להגנתו. אנחנו מיד מתחילים. בוקר טוב לך קרן ספיר, אשת יחסי הציבור של חברת האופנה טומי הילפיגר, מה שלומך? בסדר גמור, בוקר טוב מור. לאחרונה פרצה שמועה בנוגע למעצב האופנה טומי הילפיגר שהתארח בתוכנית שלו אופרה ווינפרי, ושם כביכול נאמרו אמירות גזעניות בהם הוא אשם, כמו אם הייתי יודע שאפריקאים, ספנים, יהודים ואסיאטים היו קונים את הבגדים שלי, לא הייתי מעצב כל כך יפה. מה יש לך להגיד? תראי, לא הרבה אנשים יודעים, אבל טומי הילפיגר התחיל את דרכו בחנות מאוד קטנה בשיקגו. ושם הוא אפשר בעצם לשכבות החלשות לגנוב את הבגדים שלו בשביל שיוכלו ללבוש אותם. וכך בעצם הוא רצה להיות מוכר, שאנשים יראו את הלוגו שלו. אז כששמועה כזאת יוצאת, ובן אדם לא יודע, לא מכיר איך טומי הילפיגר בעצם התחיל את דרכו, אז כמובן שאני יכולה להגיד לך שזה לא נכון. כאילו, צריך יותר לחקור ולשים לב ולבדוק את העניין הזה, כי מלכתחילה הוא כיוון... בדיוק, כשאתה מכוון לשכבות החלשות, הוא בכלל לא חשב שהוא יגיע כך רחוק. בדיוק, לשכבות היותר גבוהות. והייתה לו עוד הצהרה שאומרת לא לקנות את הבגדים שלו, כי הם נועדו ללבנים בעלי רמה. בדיוק, שוב, אותו דבר, כמו שאמרתי, הם לא נועדו לבעלי רמה, בכלל לא ידע שהוא יגיע לרמות האלה. הם נועדו במיוחד לשכבות החלשות, לנמוכות, וכל מי שהיה בארצות הברית, גם אני ובטוחה שגם את היית בארצות הברית, ראה מי לובש בעצם את הבגדים שם. וזה לא רק, באירופה זה קצת יותר, ניתן, המותג קצת יותר מצליח וקצת נחשב ליותר יוקרתי, אבל בארצות הברית, איפה שהוא התחיל את הדרך שלו, בהחלט אפשר למצוא שם את כולם, מהשכבות הכי גבוהות עד השכבות הכי נמוכות. לכן לבוא ולהגיד שהוא רק ללבנים בעלי רמה, זה גם אמירה מאוד גזענית, שאני לא מאמינה הוא יצא בהצהרה שכזה. כן, שבחור, שמעצב כמוהו ברמה שלו יבוא והשמועה הזאת, איך שהיא פגעה בהכנסות, פגעה במחירות שלכם, של החברה? זהו, שאני לא יכולה בעצם להצביע על משהו חד משמעי. אני כן יכולה להגיד לך שיש ירידות, לא יודעתי להגיד אם זה בגלל זה או לא, אבל כן מרגישים, בהחלט מרגישים את זה, אנשים שואלים, בודקים, רוצים לדעת. אני לא יודעת אבל להגיד לך אם זה בגלל השמועה, אני מקווה שלא. מקווה שזו תקופה כזאת שתעבור. ויש איזשהן תלונות חדשות בשירות לקוחות שלא היו בעבר, משהו שאתם נתקלים בו בעקבות השמועה הזאת? אז לשמחתי לא. אנחנו לא נתקלים בתלונות שמגיעות משירות לקוחות. רק משהו אישי באמת שלקוחות מגיעים למוכרים ושואלים. אבל המון אנשים מהר מאוד מבינים שזה בגדר שמועה. לא רוצים לראות הוכחות, וברגע שהם לא רואים הוכחות, לשמחתי אנשים לא מאמינים. נכון, אז לא קיבלנו תלונות בשירות לקוחות, בהחלט לא. שום דבר חריג, לא שידעו לי לפחות. ואנשים קונים אצלכם בסכומים מאוד גדולים, הם ביטלו עסקאות, או הייתה איזושהי עסקה שלא הסכימו... לא, גם, שוב, לא, לשמחתי, יכול להיות שקרה, אני מקווה מאוד שזה לא קורה, אני גם בגלל זה אני פה בשביל לספר ולהסביר שאין שום סיבה, בן אדם שקונה יכול לקנות בלב שלם, מי שאוהב את המותג חוזר, כי אין מה לעשות, המותג מכריח את עצמו, והוא גם יכול להיות מסרב להאמין שמותג שהוא כל כך אוהב יוצא בהצהרה כזאת. לא ידוע לי על איזשהו ביטול עסקה, אני יכולה לספר לך סיפור שקרה לי באופן אישי, שזוג לקוחות נכנסו אליו לחנות והבעל נורא רצה לקנות ונורא התלהב מהחולצות, ואשתו אמרה לו שהיא נזכרה שהיא ראתה בתוכנית של אופרה ווינפרי שהוא נורא גזעני ושהוא לא אוהב יהודים ושהוא לא אוהב אסיאטים וכאלה, כל מה שיוצא מזה, ופשוט לקח את עצמו והם הלכו מהחנות. אם אני הייתי שומעת על זה, אני פשוט אישית לא טיפלתי בלקוחות, אם הייתי שומעת על זה אני הייתי מסבירה לו ואני בטוחה שהייתי משכנעת אותו. כי גם האישה שאומרת שהיא ראתה במו עיניה, אז לא היה ולא נברא. אז לא, בכלל... בגדר שמועה בלבד. כן, בגדר שמועה בלבד, בהחלט. ומה אתם עושים בנוגע לכל השמועה הזאת? בכל זאת, אתם מפעילים את העובדים שלכם? אתם איכשהו... כן.
אין ספק, אין מה לעשות. זה רץ, השמועה הזאת היא תפסה תאוצה, שהחלטנו שחייב לפעול במיידי ואין מה לעשות. לקחנו את כל העובדים, הרי כמו שאמרנו, עובדים עם הפנים של החנות וכולם יודעים את זה. לקחנו את כל העובדים והחלטנו שאם אנחנו נשכנע אותם והם יאמינו שזה באמת לא נכון ונוכיח להם, אז הם יעבירו את זה הלאה ללקוחות, ושם בעצם זה ישתנה. אז פתחנו במסע הסברה, ריכזנו את כל העובדים, הקראנו להם את השמועה, מה שבעצם את הקראת לנו כאן, והראינו להם את הסרטון של אופרה ווינפרי שרץ ביוטיוב. כן, הראינו להם את הסרטון, והם באמת הבינו מאיפה זה מגיע, למה זה מגיע ושזה לא נכון. זהו, ואני מקווה שכן, והם הסבירו לנו גם, שאלנו אותם איזה תלונות הם מקבלים, מה הלקוחות מספרים, והם מספרים שזה בעיקר מגיע מהמייל, ואין הוכחה, אף אחד לא קיבל סרטון שמראה את השמועה הזאת. זאת אומרת שהכל בגדר שמועות. אך ורק שמועות, אין הוכחות בשטח בפועל. אני יכולה להגיד לך שאני באופן אישי, ממש בגלל שזה רץ כל כך מהר, רציתי לבדוק, לא מצאתי. ממש התאמצתי למצוא, לא מצאתי. אז בשביל להפריך את השמועה שרצה לכם במייל או דרך חברים לאחרונה, הבאנו לכם קטע מתוך הרעיון המקורי, מתוכניתה של אופרה ווינפרי. אז בואו נצפה בקטע. It says that I'm sure many of you watched the recent taping of the Oprah Winfrey Show, where her guest was Tommy Hilfiger. And on the show, Oprah asked him if he had said, quote, if I had known African Americans, Hispanics, Jews, and Asians would buy my clothes, I would not have made them so nice. I wish these people would not buy my clothes, as they are made for upper-class white people. His answer to Oprah was a simple yes when she asked him, and she then immediately asked him to leave her show. That's the rumor that's going around on the internet, and I'm sure many of you have heard this rumor, correct? So let's break this down. Tommy, in the 21 years that we've been on the air, have you ever been on the show before today? Unfortunately not. Unfortunately not. This rumor has been going on, as far as I can tell, for at least the past decade. At least 10 years. At least 10 years. And when you first heard it, Tommy, what did you think? I didn't believe it. I thought it was crazy. And friends of mine said they'd heard the rumor. I said, it's crazy. There's no, that can't be. I was never on the Oprah show. I would never say that. Yeah. And all my friends and family who know me and people who work with me and people who have grown up with me said that's crazy. Well, did you, as if Tommy, and it is true, has never been here before today, then I could never have possibly asked him to leave the set. So that is what I call the category of a BFL, a big fat lie. That's a big fat lie. אז כפי שראיתם, נראה לי שכל מילה פה מיותרת, והפעם אין ספק שגל השמועות הזה יתפרץ בלי שום בסיס. אז תודה רבה לך, קרן יקירתי. ובשבוע הבא אנחנו נארח את בר רפאלי ונראיין אותה בנוגע לגל השמועות על הצעת הנישואין. תודה לכם שהייתם איתנו, נתראה בשבוע הבא, ועד אז שלום ולהתראות.